שלום לך יהודה, אני מודיע לך דבר אחד, היפנים אומרים Seeing is believing. אם אני לא הייתי בא לאונייה הזאת ורואה את הגודל שלה ואת כל הפעילות שלה, כל סיפור לא היה משכנע אותי שזה אכן כך. זה משהו פשוט מהמם, צריך להיות בו כדי להבין וכדי לדעת מה באמת המציאות אומרת. אז תודה רבה לך על הכל ונתראה בקרוב.